אני מסתכל, פתאום ראיתי את הרשימה של המחזות, שאלתי איך זה קרה לי, אני לא כל כך מבין איך הצטברו כל המחזות האלה, אבל התשובה שלי היא אולי לא תשובה מספקת, אבל היא בכל אופן מה שאני באמת מאמין בו, וזה שלהיות מחזאי זה להיות תמיד חלק מקבוצה יוצרת, בעצם. נכון שאתה כותב לבד, אבל אתה מהר מאוד בא אל חדר החזרות, אתה עובד עם במאי, אתה עובד עם שחקנים, אתה עובד עם קבוצה של יוצרים, מעצבים, בכל התחומים, עם מוזיקאים, עם מעצבת הבמה או מעצבת הבמה במקרה שלי, במקרים רבים, עדנה, בת זוגי. ולהתמזל המזל לעבוד עם קבוצות יוצרים שהיו חדורות באמת רוח יצירה וחיפוש. וחלק מהמחזות האלה נוצרו מתוך העבודה המשותפת הזאת עם הקבוצה שעבדה בחיפה בשנות ה-70 בהנהגתו של עודד קוטלר אז, עם הבמאית נולד שלטון. אחר כך שנים נפלאות עם גדליה בסר, שהיה שותפי ליצירה, שיצרנו ביחד עם מחזות את ההצגות של נפש יהודי וגטו ופלסטינאית, ובסופו של דבר את הפצצה הזאת שנקרא סינדרום ירושלים. ובקיצור, אני חושב שלמעשה המחזות האלה נוצרו מתוך, תמיד מתוך עבודה עם איזושהי קבוצה יוצרת, עד הימים האלו, בסופו של דבר. וזה הכיף הגדול בלהיות מחזאי כזה, שאתה עובד באמת עם קבוצה של אנשים יוצרים שמעניקים לך אנרגיה, ואתה מעניק להם אנרגיה, אתה מקבל מהם, אתה נותן להם, ומתפתחת היצירה הזאת. נוסף לזה, איכשהו קשה שלא לכתוב דרמות כשאתה חי בישראל בעשרות השנים האחרונות, ובאחד התחקירים שעשיתי לקראת כתיבת המחזה נפש יהודי, שקטעים ממנו הובאו פה קודם, הבנתי דבר שאני לא מצליח להשתחרר ממנו, והוא שבעצם בתוך העם היהודי פועלים כנראה שני כוחות חזקים מאוד. כוח יוצר עצום, שאין מה להכביר על מילים, וכנגדו כוח חורבני, כוח שדוחף ונמשך להביא על עצמנו חורבן. פעמיים הצלחנו לעשות את זה, כשנתנו לכוח הזה להתגבר. במחזה שבנפש יהודי כאן, בקטע שהובא פה, אוטו ויינינגר, אותו פילוסוף יהודי מנאית שהתאבד בגיל 23, אחרי שהוא כתב את מין ואופי, את הספר שלו, הוא בעצם טוען שאין סיכוי לציונות כי היא תיבלע בתהום היהדות ותשקע בה כמו אבן בביצה. והוא ראה ביהדות את המשיכה אל הגולה, את המשיכה לחיים בלי אחריות מדינית, בלי רצון לחיים נורמליים עם עמים אחרים. גולה זה לא חיים נורמליים עם עמים אחרים. זה קיום שהוא יכול להיות נוח למי שטוב לו, וזה קיום שהוא היה בדרך כלל רע להמונים היהודים. ואוטו ויינינגר ראה במשיכה הזאת אל הגולה את אחד הכוחות החזקים שפועלים בתוך העם היהודי, ולכן הוא אומנם הגדיר את הציונות כהדבר הזרם האצילי האחרון והכוח האצילי האחרון שהתעורר בעם היהודי. הוא כתב את הדברים האלה ב-1902-1903, כשהרצל פעיל מאוד באותה פינה, והוא אומר, אני לא מאמין שהציונות הזאת תצליח לשחרר את העם היהודי מהחורבניות שתפועה בו בנשמתו ושמושכת אותו אל הגולה. ובעצם חלק ממחזותיי הם קיבלו השראה מהתובנה הזאת ומההתעסקות בשני הכוחות האלה, שההתנגשות ביניהם היא באמת דרמטית, ואני חושב שהיא מתרחשת בימינו אלה בעוצמה אדירה. היא מתרחשת בעוצמה אדירה כשאנחנו רואים כוחות חורבניים שפועלים בקרבנו. ואני מדבר, נגיד, על אותו יצר נקמה שהתעורר בעקבות מה שקרה עם שלושת הנערים החטופים, והנקמה הזאת שהוליכה לה אותו רצח נתעב ביער. אני חשבתי קצת על זה, חשבתי, למה ביער? אם השישייה הזאת הייתה חדורה באמונה שהיא עושה מעשה נכון, הם מנסים לשרוף את הנער בכיכר העיר,
אבל הם רצו ליער. הם הלכו ליער מפני שהיער הוא מקום שבו השדים פועלים, והאדם שעושה את המעשה שלו ביער, הוא יודע שהוא לא עושה את זה בקשר עם אלוהים, הוא עושה את זה בקשר עם השטן. ולכן אני רואה באנשים האלה שליחים של כת השטן שפועלת בתוכנו, ושמוליכה אותנו בעוצמה רבה למקומות איומים ונוראים בהיסטוריה שלנו. אלה הדברים שאני חש בימים האלה שקורה כאן מה שקורה. אבל בתוך כל זה אני ממשיך לכתוב. לא מאבד את האמונה שלי בתיאטרון. בתיאטרון. ואני אומר לכם למה. כשעשיתי את התחקיר לגטו, פגשתי אישה ניצולת גטו, ניצולת גטו וילנה, ושאחר כך היא הייתה ניצולת מחנה שטוטהוף, שמה היה אירנה לוסקי, זכרונה לברכה, נפטרה לפני כמה שנים. ופעם אחת שישבתי איתה והיא סיפרה לי סיפור, ומה שהיא הייתה במחנה בשטוטהוף. הם היו קבוצה של נשים שהיו בלילות מתגנבות לשירותים, לבית השימוש. ושם, על מכסה של אסלה, לא אומר, הם היו מציגות סצנות של תיאטרון בובות, שהן יצרו, את הבובות הם יצרו מלחם שהם לעשו, ויצרו ממנו את הבובות. והלחם ניתן להם בכניסנות רבה מאוד. כלומר, הם חסכו את הלחם מפיהם כדי לעשות את הבובות כדי ליצור תיאטרון. וזה בעיניי אולי המשל והסיפור העמוק ביותר על משמעותו של התיאטרון בחברה שנתונה במצוקת קיום איומה. ולכן אני מאמין באמנות הזאת ואני חושב שהיא חשובה לנו בחיים האלה שאנחנו נעלים בארץ קונפליקט הנורא שמתרחש בתוך החברה הישראלית, והלוואי שהתיאטרון יהיה בשבילנו משמעותי, כמו שהוא היה בשביל אותה חבורה שהתאספה שם סביב, באותו מכסה של אסלה ולאורנר, בלי הצגות ראווה, בלי ספקטקלים נוצצים, בלי השקעה של מיליונים רבים, אלא תיאטרון בפשטותו, בכוחו העצום, כשהוא פשוט, וחשוף, כמו שכאן, על הבמה. תודה.